נלמד היום אל הסוגיה שקשורה לפרק הרבה פסחים, שזה הפרק הנלמד על ידכם. ואני במיוחד בעצמי כבר קיימתי פה כמה שיעורים על הרבה פסחים במסגרת הזו שלנו, הרחבה והמקיפה. דיברנו דווקא על עניין של הקידוש, אבל היום אנחנו באמת, הנושאים שקשורים בסופו של דבר לפרק הרבה פסחים, זה באמת דברים שנוגעים באמת לפסח עצמו, בסופו של דבר. לכן גם הנושא שאני רוצה לדבר עליו היום, זה הנושא של 4 כוסות. מצוות 4 כוסות זה אחד המצוות היפות, החביבות, שאנחנו כולנו מכירים מליל הסדר. ואני רוצה קצת ללמוד היום איתכם את היסודות של העניין הזה, ולראות בזה גם כן שיש פה כמה דעות. וזה הדבר תמיד המפתיע קצת, כי כשאנחנו לומדים את זה ככה באופן שטחי, אנחנו לא שמים לב לנקודות חשובות ויסודיות שמלמדות משהו על תוכן העניין. אז הנה, אם אנחנו למשל מתחילים ללמוד בפרק הרבה פסחים, במשנה הראשונה, אז אנחנו נפגשים במשנה שמדברת על הרבה פסחים, ואז כתוב שלא יפחתו לו, כתוב שם שאפילו אני שבישראל לא יוכל עד שיסב, ולא יפחתו לו מ4 כוסות של יין ואפילו מן התמחוי. זה כבר החידוש הכי גדול שישנו פה, זה מראה על החשיבות הגדולה של המצווה הזו בעיני איך שחכמים ראו. כי באמת המצווה הזו היא מצווה מדרבנן, אין לנו את המצווה מן התורה. יש בליל הסדר, יש כמה מצוות שאנחנו יודעים שמקיימים, אבל באחד המצוות זה עניין של 4 כוסות, שהמצווה הזו היא מדרבנן, אבל הנה אנחנו רואים שיש בה איזושהי חביבות מיוחדת. זה מה שכתוב פה במשנה הראשונה הזו, כבר אנחנו רואים את החשיבות, שמה שלא יפחתו לעני, אפילו לעני שבישראל, אפילו כאשר הוא צריך לקחת בשביל זה, נגיד, צדקה מן התמחוי. וזה חידוש גדול, מפני שבדרך כלל יש לנו אפילו ידיעה ממרה של רבי עקיבא שאומר שלעולם יפשוט אדם נבלה בשוק ואל יצטרף לבריות, עושה שבתך חול. יש כל מיני ביטויים שאנחנו מכירים, שמהם אנחנו לומדים דווקא, שעדיף שאדם לא יזדקק אל הצדקה ולא ייקח, אלא ישתדל להתקיים ממה שיש לו, ואפילו אם זה בצמצום, ובסופו של דבר זה יהיה על חשבון דברים חשובים, ואף על פי כן אומרים לו אל תפשוט נבלה בשוק, עושה שבתך חול, יש ביטויים כאלה. מגיעים ל4 כוסות, אז פתאום אומרים אפילו אני שבישראל ייקח מן התמחוי. זאת אומרת, בעצם זה חידוש גדול, מפני שבסופו של דבר זה נקרא שהוא לוקח מהצדקה בשביל לקיים את מצוות 4 כוסות. מן התמחוי זה קופת צדקה כזו שהוא לוקח משם. זה דבר שמלמד מה באמת הסיבה, מה באמת הסיבה, איך אתם הסברתם שבאמת זה כל כך חשוב, ואיך אנחנו מסבירים את זה. אתם יודעים איך מה העניין? יודעים איך זה נקרא, למה באמת זה כל כך חשוב? טוב, בכל אופן ההסבר הוא, אנחנו תמיד רגילים לומר ש4 כוסות זה עניין של פרסום הנס. יש דברים שקשורים לפרסום הנס, ואז אנחנו בגלל זה יודעים שיש חשיבות גדולה לדברים כמו אלה. למשל, מה דומה ל4 כוסות? נר חנוכה, גם עליו נאמרו דברים דומים משום פרסום הנס. דברים שיש בהם עניין של פרסום הנס, יש בהם גם איזשהו רצון לומר שהעניין הוא חשוב, והוא מתגבר על מעצורים אחרים כמו שאנחנו רואים פה. טוב, אז זה בעצם רק מראה לנו ככותרת ראשית על המצווה של 4 כוסות שאיתה אנחנו רוצים לרגע לברר, ואת העניין המרכזי ואת החשיבות שנתנו לזה חז"ל. אבל אנחנו עכשיו צריכים לראות מהי באמת המצווה הזו ומה אנחנו יכולים ללמוד עליה. אז פה יש לנו פה, קודם כל ראיתם תוספות. ראיתם את התוספות לא יפחתו לו. אני מניח שלמדתם את התוספות הזה. אז מה התוספות מדייק מהלשון של הגמרא ולא יפחתו לו? מה? לא יפחתו לו, אמורים לא יפחתו להם? לא יפחתו לו. התוספות דנים פה מכמה מקורות וכמה ראיות על העניין הזה, האם באמת מצוות התוספות דבר שהוא קצת מפתיע, בוודאי יפתיע גם אתכם לראות את התוספות הזה, שבאמת מקובלים לנו לפי המנהג, שאנחנו נראה שזה בעצם ההלכה המקובלת, שהיא בעצם לא כמו שתוספות אומרים, אלא שבאמת יש המנהג וההלכה של סדר הרגיל
שנותנים בכל המסובים 4 כוסות. כל אחד יש לו כוס, לא רק בעל הבית כמו בקידוש. קידוש, לא כולם מחזיקים כוס של יין לקידוש, אלא רק בעל הבית מחזיק את הכוס ומוציא ידי חובה כולם. ואילו כאן אנחנו רואים שיש לנו איזשהו סדר אחר, שיכול להיות שאנחנו לפי המנהג המוכר לנו, אבל התוספות לא מדברים על המנהג המוכר לנו, אלא הם באמת אומרים, תוספות באמת אומרים שלא יפחתו לו, אז הם נוטים לומר בסופו של דבר שיש פה עניין רק לא שבעל הבית, לא יפחתו לו. זאת אומרת, זה מה שתוספות מדייקים. ניסיתם לחשוב, באמת המנהג שלנו לא ככה. אז זה תמיד כדאי לראות, אתם יודעים, הרבה פעמים אני בגלל זה תמיד אוהב ללמוד עם הלכה ברורה, כי אחד מהדברים שאנחנו על המקום מתוודעים להם, זה למשל הלכה ברמב"ם. איך כתוב ברמב"ם? מי שלמד מכם בפרק ז', הלכה ז', אם אתם לא ראיתם את המקור הזה היום אני מבין, אז מה כתוב שם? כל אחד צריך. מה? כל אחד צריך. כל אחד. זאת אומרת, מה שאנחנו נוהגים זה נוהגים לפי ההלכה המקובלת ברמב"ם ובשולחן ערוך, שבאמת כל אחד, זאת אומרת שדברי התוספות אפשר להגיד שנאמרים אבל לא מקובלים להלכה. אבל תכף אנחנו נראה בהמשך שאי אפשר לגמרי לחשוב שדברי תוספות, זה בכלל תמיד צריך לדעת שיש שיטות של ראשונים, אז זה בדרך כלל השיטות לא הולכות לאיבוד. זאת אומרת, יש להם איזשהו ביטוי והתחשבות, ואנחנו נראה אולי בהמשך, אני ארצה להראות לכם איפה זה יכול לבוא לידי ביטוי. אבל לפי התוספות, משמע שלא צריך לכל אחד ואחד. בעוד שלפי הרמב"ם בהלכה, כפי שאתם ראיתם את זה במקורות שהוצגו לפנינו, אז אתם יכולים לראות שכל אחד ואחד דווקא כן לוקח באמת כוס לארבע כוסות. אז זה באמת כתוב בהלכה וככה המנהג המוכר. עכשיו, כדי לראות ולנסות להתמודד עם העניין הזה, אני מבין שאתם לא כל כך יודעים להסביר את הטעם למחלוקת אפשרית כזו. מה הטעם? בסופו של דבר, מאיפה הם באים? מאיפה הם באים? האם יש מישהו מכם שחשב לחשוב תמיד, רבותיי? תמיד לחשוב ולנסות להבין דבר. כשאתה רואה שתי דעות בראשונים, אחד אומר שכל אחד ואחד לוקח, אחד אומר שלא צריך כל אחד ואחד. מה, זה סתם חולקים, אין להם מה לעשות, רק לחלוק, אחד יגיד ככה, שני יגיד ככה. יש פה משהו, איזה רעיון, איזה סיבה שעומדת מאחוריהם. זה דבר שצריך תמיד להתבונן, תמיד תיקחו את העניין הזה, לא להשאיר את הדעות האלה כדעות, אלא תנסו להבין מה יכולה להיות המחלוקת פה ביניהם. חשבתם על זה? אולי כן, אולי לא. אני מבין שלהסביר אף אחד לא יודע כרגע. אני רוצה אבל כן לנסות להסביר לכם את מה שאני חושב בעניין הזה. כדי להסביר, אני עובר לגמרא בדף ק"ח עמוד ב'. בדף ק"ח עמוד ב' אנחנו מוצאים, יש שם איזה שתי ממרות, פחות או יותר שני דברים מעניינים לדיור. יש מושג של שתיית 4 כוסות טעם חי, ויש טעם בבת אחת. ראיתם? מקווה שאת הגמרא ראיתם. כן, ראיתם את הגמרא? יודעים. נו, אז מה כתוב? כתוב בגמרא שאם שטעם חי, אז מה? מה זה שטעם חי? יין לא מזוג. זה דרך כלל דבר שלא כל כך מוכר לנו, כי אצלהם, כפי הנראה, היין החי היה מאוד חזק, ולא היה כל כך נוח לשתייה. לכן היו מוזגים, ומוזגים את היין עם מים. אנחנו היום העיינות שלנו קצת אחרת, אז אני אבל לא נכנס לבקיאות במקצוע העיינות, אבל צריך לדעת שאצלנו בכל אופן יין חי היה נחשב לשתייה ככה לא כל כך נעימה וטובה. זה ברור שזה הכוונה. אז מה כתוב בגמרא? אם שטעם חי, ואתה 4 כוסות, אז מה הוא יצא ידי חובה? 4 כוסות. ידי יין יצא ומה לא יצא? מה פירוש? מה אומר רש"י ורשב"ם? מה פירוש ידי יין יצא, ידי חירות לא יצא? מה זה ידי חירות לא יצא? מה הרשב"ם מסביר בעיקר, ואיך הסבר לפי הרשב"ם? מה פירוש ידי חירות לא יצא? מה זה? מה המילים האלה? מה? לא בשיר. זה לא היה בעידור. לפי הפירוש של הרשב"ם פה, זה לא היה בעידור. המצווה מתקיימת, אבל לא בעידור. שטעם חי, זה יין ככה פשוט, לא כל כך טעים אולי, אז ממילא אי אפשר, דבר שאתה מקיים, אפשר צריך לקיים אותו בעידור. זה לא נקרא לקיים בעידור. בכלל, אתם יודעים שבפסח, אנחנו עכשיו נמצאים עדיין באדר,
לראשון אפילו, אבל זה כבר מתקרבים לפסח. צריך לדעת שאחד הדברים בפסח, מה זה? זה הידור מצווה. הידור מצווה. הידור מצווה בפסח אנחנו יודעים שמהדרים בכשרות, מהדרים בכל דבר. גם פה יש עניין של הידור. בפסח זה דווקא הדבר שלמדתי מפי מורי ורבי הרב צבי יהודה, היה רגיל לומר שבפסח יהודי בן חורין, במה הוא יהיה בן חורין? כאשר הוא יעדר במצוות, שהדבר הכי חשוב אצלו יהיה קיום המצוות, וקיומן בהידור, אז הוא באמת משתחרר מכל הדברים האחרים, וזה באמת הביטוי של בן חורין. דווקא פה יוצא יפה, לחירות לא יצא. למה? כי זה לא הידור מצווה, זה מה שאומר הרשב"ם. לעומת זאת יש ביטוי אחר, שתיים בבת אחת. שתיים בבת אחת, מה זה שתיים בבת אחת דרך אגב? מה? מחלוקת, רש"י ורשב"ם. צריך להבין גם את זה. בואו נשמע איך רש"י מסביר מה זה שתיים בבת אחת. הכל באיזה כלי אחד גדול, כל 4 פעמים רביעית יין. שם בכוס אחד ספל גדול כזה. הרשב"ם אומר לו, זה לא נקרא 4 כוסות, זה נקרא בכלל רק סתם כוס אחד, בכלל אין על מה לדבר. לכן הוא מסביר מה זה 2 בבת אחת. 4 כוסות, וזה אחר זה. ניקח את הרשב"ם כרגע, נחזור אל רש"י אחר כך. אז מה זה נקרא, רבותיי, לפי הפירוש 2 בבת אחת, מה נאמר בגמרא עליו? ידי יין יצא. מה זה ידי יין? זה לא מה שאומר הרשב"ם, מצטער. נא לדייק. לדייק, רבותיי, לדייק. מאיפה לקחת את מה שאתה אומר? רשב"ם אומר. זאת אומרת, בעצם הוא ברח מידי יין יצא, זה בעצם לפי הרשב"ם פה יש, בכלל לא קשור לפסח כבר. פסח זה גם יום טוב, אז הוא שמח, הוא שותה יין, הוא שמח. שמח, אז הוא ידי יין יצא, כך אומר הרשב"ם. נכון? וידי מה לא יצא 4 כוסות, מה תחר שמי? הוא בכלל לא התקרב אל העניין של 4 כוסות כאשר הוא שותה בבת אחת. זה הסבר מעניין, יש פה גם קושי, כי המושג יין פתאום מקבל משמעויות פעם ככה, זה גם קצת קושייה קצת. איך הרמב"ם לומד? מישהו מכם מסוגל להגיד לי את הרמב"ם? האם גם הרמב"ם לומד כמו רש"י או רשב"ם? יש לכם את המקור. נא לקרוא. אין לכם אותו? הדפים, איפה הדפים? איפה הדף הזה שלכם? יש פה אחד. ראיתם אותו או לא ראיתם את הרמב"ם? הנה, אני קורא את הרמב"ם, אם יש לכם את הדף, קראו ביחד. פרק ז', הלכה ט'. 4 כוסות האלו צריך למזוג אותם כדי שתהיה שתייה עריבה, הכל לפי היין ולפי דעת השותה. ולא יפחוק פרבעתן ערבית יין חי. כשאתה 4 כוסות אלו מיין שאינו מזוג, זה היין חי, זה הממרה הראשונה, יצא ידי 4 כוסות ולא יצא ידי חירות. פה זה יכול להיות כמו רשב"ם. יכול להיות. אין ראיה שזה אחרת. כשאתה 4 כוסות מזוגים בבת אחת, יצא ידי חירות, הוא אומר, ולא יצא ידי 4 כוסות. שמעתם? עכשיו שמעתם את הרמב"ם או לא? זאת אומרת שאם שותה בבת אחת, הרמב"ם אומר יצא ידי חירות. האם הרמב"ם, זה מה שהרמב"ם אומר. עכשיו אני שואל אתכם, האם הרמב"ם לפי זה הוא כמו רשב"ם או לא כמו רשב"ם? מה? בכלל לא. מפני שבסופו של דבר איך אמר רשב"ם? רשב"ם אמר שידי חירות, פירושו של דבר, רשב"ם אמר יצא ידי יין, שמחת יום טוב, הוא ברח מפסח. כשהרמב"ם מדבר ידי חירות יצא, הוא לא מדבר על סתם יום טוב. מושג חירות זה שייך לפסח. זאת אומרת שאצל הרמב"ם יצא ידי חירות, שאתה בבת אחת, יש פה משהו של פסח שיוצא לו ידי חובה. מה פשט בזה? שמתם לב? זאת אומרת, יש כאן הבדל עצום בין רשב"ם לרמב"ם. בעוד שרשב"ם אומר שכששותה בבת אחת יוצא ידי יין, וזה הפירוש שהוא שמח שמחת יום טוב, הרי לפי הרמב"ם שהוא שותה את היין כולו בבת אחת, זה בעצם איפה 4 כוסות, אין פה 4 כוסות בכלל,
לכאורה 4 כוסות, אנחנו שותים לפי סדר ההגדה הכל, ופה פתאום הוא שותה את הכל בבת אחת. אז הרשב"ם אומר, באמת זה לא שייך לפסח, זה שייך ליום טוב. אבל הרמב"ם אומר, לא, יצא ידי חירות. מה פירוש יצא ידי חירות? מה זה? מה הפשט בזה יצא ידי חירות? זה כבר משהו שקשור לפסח. זאת אומרת שיצא ידי חירות, אבל לא יצא ידי 4 כוסות. זאת אומרת, יצא משהו, בעניין מסוים בפסח הוא יצא ידי חובה, בעניין אחר של פסח הוא לא יצא ידי חובה. אז מהו הדבר שהוא כן יצא ידי חובה? ידי חירות. מה פירוש? מישהו, מה אתם תגידו על זה? יצא ידי חירות, שמתם לב? יפה, תגיד מספיק מה שאמרת במשפט הראשון, המשפט שלי כבר לא שייך לזה. תגיד את הראשון. אז תגיד עוד פעם. שהוא נוהג כבן חורין. איך נוהג בן חורין? שהוא יושב ושותה יין. שותה יין חופשי. אולי הוא גם משתכר, צריך להיזהר אולי שלא. אבל הפירוש הוא שהוא שותה יין באופן חופשי, זה בן חורין. ולפי הרמב"ם, המושג של החירות זה שתיית יין. שימו לב רבותיי, אני חוזר אליהם, אם שטעם חי, מה אומר הרמב"ם? ידי יין יצא, ידי חירות לא יצא. הרשב"ם הסביר שמה? שלא יצא בהידור, אמרנו. הסברנו את הרשב"ם בחלק הזה, הסברנו. לפי הרמב"ם לא צריך להגיד ככה, לפי הרמב"ם הוא מושג חירות, יש לו גרסה אחרת בגמרא כנראה, קודם כל, צריך לדעת, זה גרסת הריף. ששטעם בבת אחת יצא ידי חירות ולא יצא ידי 4 כוסות. אבל המילה חירות מופיעה פה פעמיים, פעם בשטעם חי שהוא לא יצא, פעם כשהוא שתה בבת אחת שהוא כן יצא. שהוא כן יצא ידי חירות. אז זאת אומרת, אם שטעם חי, אז לא יוצא ידי חירות. למה? כי זה לא יין כל כך טוב. אז מה, יין ידי חירות זה מי ששותה יין משובח וטוב. יין לא טוב, ומה זה ידי חירות? זה ככה, כמי שכבר עושה. אבל מצד שני, כשהוא שותה בבת אחת, אז זה דווקא כן יצא ידי חירות, דווקא להפך. הוא יוצא ידי חירות. נכון? זה הפירוש פה. עכשיו רבותיי, אז עכשיו אתם רואים שיש הבדל בין רמב"ם לרשב"ם. הבדל גדול מאוד. רבותיי, בואו ננסה להסביר פה משהו, מה המחלוקת ביניהם. ונראה אחר כך איך הדברים האלה משפיעים על כל המהלך. יש פה מחלוקת, רבותיי. מה זה באמת עניין של 4 כוסות? הרי זה מה שאנחנו לומדים, זה הנושא שלנו. מה זה מצוות 4 כוסות? אפשר להסביר ש4 כוסות זה באיזשהו מקום משהו שתקנו חז"ל בשביל ליל הסדר, בשביל הסדר ההגדה שאומרים שיש בה, כמה ברכות יש בסדר? כמה ברכות אומרים? נו, תגידו את הברכות. יש 4 ברכות בסדר. מה? קידוש. לא, ברכות זה נקרא. קידוש 1, 2. היית פעם בסדר בבית. אז מה הברכה השנייה? אני מבין שאתם כן מתכוננים לפורים, אבל בכל זאת אנחנו לומדים על פסח. מה? ברכת גאל ישראל. יש הברכה של גאל ישראל. זה ברכה שנייה. מהי הברכה השלישית? ברכת המזון. מרור זה מרור, מזון את המרור. הברכה השלישית זה ברכת המזון. הלל, ברכת השיר זה נקרא. הלל והשיר ברכת השיר. יש 4 ברכות. 4 ברכות מיוחדות לליל הסדר. הייתם פעם בחתונה? כן. שמברכים את ברכות הנישואין, לוקחים יין? בשביל מה? מה? אבל זה לא קידוש, שם לא הולכים לאכול. הייתם פעם בברית? לוקחים מה? למה? מה רואים? רואים שבכל ברכה יש עניין שלוקחים יין, זה עניין של חשיבות הברכה. חשיבות הברכה מקבלת חשיבות על ידי כוס יין שמצרפים. זה נכון בחתונה, זה נכון בברית, וזה נכון בברכות של ליל הסדר. יש ברכה של הקידוש שפשוט. יש ברכת גאל ישראל, יין, ברכת היין. אם אני לומד ככה, של מי הברכה הזו? של מי היין? של כולם או שרק של המברך?
מה כמה מאוד? בחופה כולם, כל בני המסובים, כל האורחים בחופה כולם מקבלים כוס יין? לא צריך. מי שמברך הוא מזה שמחזיק את כוס היין, גם כן הוא מצרף את זה לברכה. אז זה בעצם עניין של 4 כוסות. אפשר להבין, רבותיי, ש4 כוסות זה 4 כוסות של ברכה. בעצם כמו בקידוש, תמיד, כמו בחופה, כמו בברית, גם בפדיון הבן דרך אגב יש כוס יין. אז אפשר להבין שזה העניין של בחתונה שותים את כל כוס היין? לא. לא שותים אפילו, בקושי לוגמים לגימה. אז זו אפשרות אחת להבין את המצווה של 4 כוסות. מצווה שנייה אומרת לו 4 כוסות. זה לא פסח, זה לא כמו, זה לא עניין רק של לברך עם כוס של יין. עניין לשתות יין כמו שצריך, זה עניין של חירות. ואז ממילא זה לא מועיל שהמקדש לבד הוא זה שלוקח כוס יין. אבל מה עם כל המסובים? כל המסובים לא משתתפים בחגיגה. הוא יכול להוציא אותם ידי חובה בברכה, אבל הוא לא יכול להוציא אותם ידי חובה בשתייה. אני לא יכול לשתות יין ואני מוציא אותך ידי חובה ביין. ביין לשתות צריך כל אחד לשתות לבד. אי אפשר להוציא ידי חובה ביין, אפשר להוציא ידי חובה בברכה. ולכן רבותיי, עכשיו אתם כבר מבינים את מחלוקת התוספות והרמב"ם, אתם יודעים? מה? אני חושב שהדברים מובנים מאליהם, זה המחלוקת ביניהם. תוספות סוברים, ראינו שמביאים את הדעה שרק המקדש מסדר ללסה אורך, ללסדר נקרא לו, הוא זה שלוקח כוסות של 4 כוסות. ככה סוברים התוספות, זה כושר ברכה. לא פעם אחת, כמו בכל ערב של שבת יום טוב, אלא 4 פעמים, בסדר? זו ההבנה של התוספות. לעומת זאת ההבנה של הרמב"ם, מה היא? שזה יפה מאוד העניין של הברכה, אבל לא רק. יש עניין גם של יין שכולם שותים. אז זה ההבדל, קודם כל שכולם שותים ולא רק עורך הסדר, ועכשיו אנחנו מבינים מה זה שתיים בבת אחת, מה כתוב על זה ששותה בבת אחת? יצא ידי חובת, איך אומרים? יצא ידי חובת חירות, ולא יצא ידי חובת 4 כוסות. מה פירוש חירות? כיוון שבעצם העניין של שתיית היין זה הביטוי של החירות. שתיית היין זה הביטוי של החירות. אז אם הוא שותה בבת אחת, מבחינה זו הוא מקיים את המצווה, אולי אפילו בעידוד מיוחד כמו שיקור כמעט. אבל את העניין של החירות הוא מקיים. מה הוא לא מקיים? הוא לא מקיים 4 כוסות. זאת אומרת שזה לרמב"ם צריך לומר שיש כאן 2 דינים ב4 כוסות. יש דין אחד לשתות יין בתוך חירות, שזה עניין של מעלה גדולה, של בן חורין, ששותה יין מתוך איזו הרחבת הדעת, ויש גם את העניין כמובן של כושר ברכה. אז אי אפשר, אתה שותה בבת אחת, אז אתה מקיים את העניין של החירות, אבל אתה לא מקיים את העניין של 4 כוסות. שמתם לב לזה? זאת אומרת שאנחנו עכשיו מבינים את 2 הסוגיות. אנחנו מבינים את 2 הסוגיות. את הסוגיה, את המחלוקת הראשונה, האם כל אחד ואחד מקבל כוס יין? מה הרעיון בזה ומה היסוד המחלוקת? והעניין השני, בהסברת הגמרא בדף ק"ח, מה שכתוב שיצא ידי חובה, לפי רשב"ם אומרים, שתיים בבת אחת, יצא ידי יין, דהיינו, אז הוא מסביר איזה שמחת יום טוב, הוא בורח מפסח, שמחת יום טוב לא קשור לפסח, הוא לא רואה את ראשך, הוא דמה, לא יצא ב4 כוסות בטח שלו. ולא, הרמב"ם אומר, יצא ידי חירות, כי זה שייך לפסח, מדברים על פסח. יצא ידי חירות, זאת אומרת, את הביטוי של החירות שאדם מבטא על ידי שתיית יין, ככה ברחבות, הוא מקיים גם שהוא שותה בבת אחת. זה נכון. הבנתם? מצאתם? מצאנו עכשיו איזה מובן? חידשתי לכם משהו לפחות. עכשיו, עוד איזה חידוש, בואו נראה עוד קטע קטן של חידוש. קודם כל, אמרתי מקודם שרש"י ככה שמנו בצד. מה רש"י אומר? רש"י אומר שכל 4 כוסות ששותים מדברים בבת אחת, מדברים בקול של יין, בספל יין גדול. כך אומר רש"י. רשב"ם אומר, מה אתה מדבר? אם שמים בספל אחד, אז הכל כוס אחת, זה לא נקרא 4 כוסות בכלל.
אז בכלל סתם לא אמרת כלום. אבל בכל זאת רש"י אומר, למה? כי רש"י משמע מתוכו, נשאל אתכם שאלה, מה סובר רש"י אם שותים 4 כוסות ממש בבת אחת? יוצא ידי חובה. ולכן רש"י לא מסביר ככה שמדובר ב4 כוסות נפרדים, אלא הוא מדבר דווקא על ספל גדול. זאת אומרת שרש"י אולי סובר שבעצם 4 כוסות זה רק הביטוי של השמחה הזו, המיוחדת של בן חורין. יכול להיות. ולכן אם עושה את זה, יוצא ידי חובה לגמרי. מה שאנחנו אומרים לפי הרמב"ם שיוצא ידי חירות ולא יוצא ידי 4 כוסות, כי ב4 כוסות של ברכה, אבל רש"י כאילו מתעלם מזה, שזה לא נראה לו כל כך חשוב. אבל לא העיקר, זה לא ברש"י הזה, אני רוצה לעבור איתכם לסוגיה נוספת. לא יודע מזה סימנתי בדף המקורות. דף ק"ח דיברנו? מה יש שם בדף ק"ח? אתם שמעתם פעם על כוס חמישית? לא, עוד נלך איתם לכם, אתם שותים כוס חמישית? לא. יש מישהו ששותה? מה? כן? באמת? המפתיע אותי. תרצינו? שואל לך עוד פעם. כן, ככה מנהג לכם בבית? מה? טוב, מעניין, מעניין. אבל אתה שם לב שאתה פה יחיד פה בחבורה. אתה ידעת את זה עד היום שאתה יחיד או רק עכשיו גילית? מה? עכשיו גילית. אולי אתה לא זוכר בדיוק? לבדוק את זה שוב פעם. אני נוטה לחשוב שאתה לא זוכר. אבל אתם יודעים שיש מושג כזה שנקרא כושל אליהו. זה שנוהגים אצלכם כושל אליהו? כן. בשביל מה? מה כושל אליהו? מה רוצים עם כושל אליהו? מה זה? מה זה כושל אליהו? מה זה? מוזגים, אומרים לילדים שאליהו בא, הוא שותה, הוא לא שותה, הוא כן שותה, פחות מחזיקים את הילדים מהירים לראות אם הוא שותה או לא שותה, וזה הכל בסדר. וחוויה גדולה, צריך כדאי אז לחשוב על עניין של אליהו הנביא, ואפילו אולי לרקוד בשמחה, לכבוד אליהו הנביא באמצע הסדר, זה דבר יפה, מנהג יפה שכדאי לקיים אותו. אבל מה זה? מאיפה לקחו את זה? יש כאלה שמסבירים שזה בעצם קשור לכוס החמישי. כאילו כן ולא, כן ולא. מה זה הכוס החמישית הזו? איפה זה כתוב חוץ ממה שאתה אומר שצריך? לא כזה עוד פעם. ראיתם את הרמב"ם? תמיד רבותיי, ללמוד רמב"ם. לא סתם ללמוד רמב"ם לסדר, לא זה הנקודה. ללמוד רמב"ם בצמוד לגמרא. הלכה ברורה. לומדים גמרא, לומדים צמוד רמב"ם, לומדים צמוד שולחן ערוך. זה תמיד נותן לכם איזשהו, כמו איזה מראה, שאתה מסתכל על המראה ורואה בעצם מה למדת. אז הרבה פעמים זה מתאים למה שלמדת, עם רש"י נגיד. אבל הרבה פעמים לעומת זאת ההלכה היא מאיזשהו מקום אומרת משהו חדש, כמו שראינו מקודם עכשיו. אם יצא ידי חירות, לא יצא ידי חירות. אז הנה גם משהו עם הכוס החמישית. אצל הרמב"ם יש כוס חמישית. זה בעצם גם אצל הריף. יש כוס חמישית. מתי אומרים את כוס החמישית? מתי הכוס החמישית? זה קשור לדף ק"ח עמוד א', אם פתחתם שם את הגמרא וראיתם, שם בגמרא בעצם אתם לא תראו שום דבר. כי בגמרא רק מתואר שם את אמרת ההלל וההלל הגדול, שאומרים הלל הגדול. ראיתם את זה? אני מניח מקווה שראיתם. מה? במשנה הבאה לפני. לא הבנתי. ק"ח עמוד א' מדברים על העניין של ההלל הגדול שאומרים אותו, וההלל הגדול, איך אצלנו ההלל הגדול אומרים? איך אנחנו אומרים ההלל הגדול אצלנו? זה משולב בתוך ההלל, ומסיימים על הכל במה שנקרא ברכת השיר וברכת ההלל, תקראו לזה שאתה רוצה, יש כל מיני נוסחאות, אבל יש שם איזושהי אמירה של הלל במובן המורחב של המילה, ובסיום ברכה. ואז שותים כוס רביעי. מה יוצא לפי הרמב"ם? לפי הרמב"ם זה אחרת. אומרים את ההלל, אומרים, מברכים על ההלל בברכה האחרונה, ושותים כוס רביעי, ואחר כך אומרים הלל הגדול, ולוקחים כוס חמישי. אולי זה לא חיוב, זה רק רשות, יש שם דיון בדברי הרמב"ם ובריף, אבל יש דבר כזה, כוס חמישי, שהוא מצורף להלל הגדול. רבותיי, מה ההבדל בין כוס החמישי לארבע כוסות? לפי הרמב"ם. לפי שאנחנו יודעים בכלל אין. אבל לפי הרמב"ם, מה ההבדל הגדול בין כוס
חמישי לארבע כוסות. מה? אינו? לא מספיק, תגידו לי הגדרה אחרת. מה? לא שותים. אצל הרמב"ם כן שותים. הרמב"ם היה שותה כוס חמישי, לפי הנראה שאתה הרמב"ם כוס חמישי, דווקא כן. שלא חייב להיות במקום סעודה. שמה? לא, לא מספיק, רבותיי, אנחנו יושבים פה ולומדים, תגידו, נו, מה אתה אומר? מה? 4 כוסות זה אולי כנגד 4 לשון גאולה. מה? 4 כוסות זה... לא מספיק, תגידו עוד, אני לא אוותר לכם. אבל 5 זה יש... אנחנו פה מדברים, ואתם באיזשהו מקום, שימו לב למה שאנחנו דיברנו, ותנסו להגדיר מה העניין המיוחד בכוס חמישי ששונה מ4 כוסות לפי הרמב"ם. שאין פה ברכה. יפה מאוד, ברוך השם. ברוך השם. אנחנו פה מדברים על משהו כל הזמן. שכל 4 כוסות זה קשור לארבע ברכה. הסברנו שיש גם עניין של ברכה עם יין, כמו בחתונה, כמו בברית, אמרנו את זה. רק אמרנו שאצל הרמב"ם יש משהו נוסף. זה לא רק העניין של הברכה, אלא זה עניין של שתיית היין. העניין הזה בשיטת הרמב"ם מגיע לשיא בכוס החמישי. ושב4 כוסות זה ברכה. אז זה גם שותים יין, זה בסדר. מי ששותה את היין בבת אחת, מה אומר הרמב"ם? יצא ידי חירות. אמרנו, אף על פי שלא אמר את הברכות. זאת אומרת ש4 כוסות לשתות בעצמם זה ידי חירות, זה שייך לפסח, זה לא כמו שאומר הרשב"ם שייך ליום טוב. בכוס החמישי זה בא לידי שיא. שמה? שאומרים שותים את הכוס החמישי על הליל הגדול. אומרים הליל הגדול, שזה מאוד חשוב, אנחנו יכולים ללמוד פה בגמרא, תעיינו שם בגמרא, בדף ק"ח עמוד א', הגמרא מדברת בדברים מאוד נשגבים על העניין של הליל הגדול, שאנחנו אומרים את זה גם בכל שבת, ואנחנו לא שמים לב למה העניין הנשגב שיש בזה. זה עניין גדול מאוד, אבל זה בלי ברכה. אצל הרמב"ם. זאת אומרת שאצל הרמב"ם יש כוס מיוחד ששותים בפירוש בלי ברכה, ללמד לך שזה לא רק בגלל הברכה, ששותים יין כי צריך לשתות יין דרך חירות. את מה שהרמב"ם אומר שם בדיעבד, הוא אומר פה לכתחילה. יש דבר כזה, ששותים יין באופן נפרד, בלי ברכה. ושבים, מתי אנחנו עושים את זה, דרך אגב? שותים יין בלי ברכה, ואומרים שזה חיובי. פורים. בפורים. זה באמת עניין של פורים, נכון? אתה צודק. בפורים אומרים תשתה יין בלי ברכה. בריא ברות לאגפן, אבל בעצם תשתכר, נגיד שזה המצווה של פורים. בפסח זה גם פורים. במידה מסוימת זה לא פורים, אבל זה פסח ברמה הגבוהה ביותר, איזה משהו גבוה בפסח שמבטא את העניין של החירות דווקא על ידי שתיית יין ולאו דווקא עם ברכה. לא מתוך שכרות, אלא מתוך אמירת הליל הגדול, אבל זה באמת הדבר הגדול של ברכת, של עניין של כוס חמישי. אז זה מתאים לשיטת הרמב"ם שאמרנו. אם אני אעשה את הסבב, זאת אומרת, המצווה של 4 כוסות למי שייכת? רק למברך? לפי הרמב"ם. לכולם. זה ראינו. זאת אומרת שזה לא עניין רק של הברכה, אלא זה עניין של שתיית היין, ולכן כל אחד, ככה אנחנו נוהגים. התוספות לא מתנגדים לזה, הם רק אומרים לא צריך. התוספות לא מתנגדים לזה, אבל הם אומרים שלא צריך. כי הם הבינו שעיקר העניין זה דווקא הברכה. עניין של כוס של ברכה, ובמילא זה מספיק שהעורך הסדר יחזיק כוס יין. ככה התוספות אומרים. אבל הרמב"ם, אנחנו נוהגים בעניין הזה כמו הרמב"ם, נכון? זה לא רק הרמב"ם, מי שילמד כאן קצת בהיקף יראה שהרבה ראשונים סוברים ככה, מה שאנחנו נוהגים שכולם שותים, אבל כשמגיעים אנחנו לכוס חמישי, אנחנו כבר לא. למה? הרי הרמב"ם אמר, אבל התוספות אמרו שלא. יש בלימה. זה בשיטות ראשונים שלומדים גמרא, אנחנו רואים שההתחשבות היא מכל הכיוונים. צד אחד אנחנו אומרים שכולם ישתו יין, כמו רמב"ם נקרא לזה, והסוברים איתו. אני אומר, זה לא רק רמב"ם, רק נוח לי להגיד רמב"ם, כי פה הרמב"ם הדברים מובאים פה בקיצור בהלכה, ורואים את זה מול העיניים בצורה מדויקת. אבל זה לא רק רמב"ם. תוספות זה לא רק תוספות, ורמב"ם זה לא רק רמב"ם. אבל כרגע זה טוב להציג אותם זה מול זה. כשמגיעים לכוס חמישי, אם הייתי הולך לפי הרמב"ם הזה, אז הייתי אומר, עכשיו כולם כוס חמישי. אבל לא אומרים, אבל תוספות.
או מי שסובר כמו תוספות, הוא אומר לו, מה זה שותים יין? מה זה פורים פה? זה לא פורים, זה פסח. יין פה עם ברכה, לא יין שסתם ככה שותים ואומרים שזו עוד מצווה. לכן מה? לכן מוזגים כוס חמישית ולא שותים. איזה כוס? למה? מה העניין? לעשות גם וגם או לא זה ולא זה. זאת אומרת, להראות שבעצם אנחנו יודעים שיש עניין של כוס חמישית. אבל אנחנו גם יודעים, זה כנראה ההסבר, ולכן זה קשור לאליהו הנביא. למה זה קשור לאליהו הנביא? הנה אנחנו שולח לכם את אליהו הנביא, לפני בו יום השם הגדול והאלוהים תבשר ישועות ונחמות. זאת אומרת, ייתכן שההבנה של המנהג שהתקבל בישראל בסופו של דבר אומר, הרמב"ם אומר דבר מאוד חשוב. לא רק הרמב"ם, זה גם הריב"ן, שוב הוא אומר, זה לא תחשבו שזה רק הרמב"ם. זה עוד ראשונים אומרים, זה לא, אני רק אומר הרמב"ם מצד שהוא הסבר לי. ואנחנו חולקים עליו ואומרים, מה זה סתם ככה לשתות? אבל בהחלט אפשרי שבזמן שתהיה גאולה שלמה לעם ישראל, אז תהיה שמחה שלמה, אז יהיה שייך גם לשתות יין בצורה חיובית, אפילו בלי ברכה. לא בלי ברכה ברכת בורא גפן, לא בלי ברכת בורא גפן, אלא בלי הברכה המיוחדת כמו של קידוש. אלא כאילו קצת כמו פורים. אז ימלא חופינו ולשוננו רינה. ולכן כל זמן שלא מגיעים אל העניין הזה, אומרים נשים את הכוס החמישית, כי יש משהו בעניין הזה, אבל זה כוס של אליהו. כשיבוא אליהו, אז יבוא הזמן הזה, שבאמת נוכל לומר שיש מצווה לשתות כוס יין, ככה בשביל לבטא איזה עניין של חירות בצורה יותר מושלמת, מה שאולי אנחנו לא זוכים ביום. אנחנו זוכים להרבה דברים, אבל לא לשלמות המוחלטת. ולכן אנחנו רואים את המחלוקות האלה, איך שהן באמת מתפצלות פה, ואיך שהן מסבירות לנו, כפי שראיתם את זה מהסוגיה האחת, הסוגיה השנייה, הסוגיה השנייה, הסוגיה השלישית, ונראה לי שהדברים פחות או יותר מחוברים, אז למדנו משהו בכל אופן. תזכרו את שתי השיטות האלה ותחשבו עליהן. אנחנו בסך הכל, שיש שתי שיטות, שתי השיטות מכוונות לאיזושהי אמת גדולה, ולא אחד לחוד, אף פעם לא אחד לחוד, כולם ביחד. הביטוי היפה לזה זה הכוס של אליהו בצורה שאנחנו מחזיקים. אנחנו כן ולא, ככה אני מסביר את זה. וזה באיזשהו מקום אומר, לכאורה יש עוד כוס, אבל לא אצלנו עכשיו בינתיים. ראוי היה לנו, אבל זה עדיין לא הגענו לזה. נגיע לזה בעזרת השם. בינתיים יש לנו עוד מה לשמוח עם מה שיש לנו, ולהודות לשם על מה שזכינו, וזה בוודאי גם דבר גדול ביותר, וזה אני אסיים. מקווה שפחות או יותר הדברים ברורים. כן, הרב רוצה לשאול שאלה. רציתי רק לשאול, איך הרב מסתדר עם לשון המשנה, שאומרת, אפילו אני לא אוהב אותו ב4 כוסות. מה? המשנה מדברת על 4 כוסות. והרמב"ם מדבר על הכוס החמישית. אינני שעת המשנה. קודם כל אין לי תשובה, אבל יכול להיות ש4 כוסות זה, גם אצל הרמב"ם ברור ש4 כוסות זה יותר חשוב. זה ודאי. השותה יין בבת אחת, אומר הרמב"ם יצא ידי חירות ולא יצא ידי 4 כוסות. 4 כוסות מופיע גם אצל הרמב"ם, אלא יש החידוש שיש גם כוס חמישית. אבל כשמדובר במשנה שם במיוחד, אם אתה כבר שואל, כנראה שזה הרמב"ם כן רוצה ללמד אותנו לפי השאלה ששאלת, שבאיזשהו מקום שם מדובר לא הפלטול מן התמחוי. מן התמחוי, גם הרמב"ם מוותר. מן התמחוי לקחת מספיק בשביל 4 כוסות. בשביל לקחת מהתמחוי גם בשביל 5 כוסות, זה כנראה גם הרמב"ם מוותר. אני חושב שאת העניין הזה צריך, כמו שאצל תוספות יש גם רמב"ם, ככה אצל הרמב"ם יש גם תוספות. ואני תמיד אומר, זה דרך אגב, תמיד כשלומדים מחלוקות, תמיד תנסו להבין מה עומד מאחורי המחלוקת, מאחורי השיטה, תבינו מה עומד מאחורי זה ותנסו להבין בסופו של דבר איפה נפגשים, ואף פעם לא, תדעו לכם שמחלוקת בדברי חז"ל הנאמנים והאמיתיים, הם אף פעם לא נמצאים במחלוקות שאחד נמצא במזרח והשני במערב, הם תמיד נמצאים צמודים מאוד זה לזה עם איזושהי הדגשה אחד לכאן ואחד לכאן, והדברים של שני הצדדים, ועל זה נאמר אלו ואלו דברי אלוקים חיים. הדברים האלה הם אמיתיים ונכונים, וזו בעצם דרכנו בלימוד תמיד להתבונן ולראות מאחורי כל דעה מה עומד ומה הסיבה. וזה בעצם עיקר הלימוד, להבין דבר מתוך דבר וללמוד ולעיין בדברים, ובעזרת השם תמשיכו בלימוד ותזכו להגדיל תורה ולהאדיר ולהצליח ולהתקדם כל אחד ואחד לפי מעלתו ויכולתו. כן, מה הרב אומר? החילוק בין השולחן ערוך לרמה שבא לידי ביטוי האם מברכים על כל כוס וכוס או על כוס הראשונה והשלישית.
זה לא קשור לזה. היא לא קשורה לדבר? לא, זה ברכת רגע אחר. זה לא שייך, זה ברכות הנהנים. לא, זה שייך למסכת ברכות. לא קשור לזה הרב. טוב, נסיים בזה בינתיים.